כללית, לי קוראים דודו גלבוע, אני בן יחיד בין 7 בנות. אבא שלי נהרג כשאני הייתי בן 4 כמעט. הוא היה איש המוסד לעלייה, והוא הביא בעצם את כל העלייה של צפון אפריקה בישראל. ואני גדלתי רק עם 10 אנשים, 7 אחיות, סבתא שלי מצד אבא, סבתא מצד אמא ואמא. אז היה לי המון כוח גברי כדי לחנך אותי להיות גבר. ואז זה בעיה מאוד קשה כשאתה חי בין נשים, כי אין לך ממי ללמוד כלום. ובברירה הזאת, ומול הרקע של אבא שלי שהיה גיבור גדול וקצין, מצד אחד היה מיתוס גדול, מצד שני היו לי המון נשים על ידי, אז מצאתי איכשהו את הערבות ביניהם. הלכתי ללמוד בפנימייה צבאית הריאלי בחיפה, סיימתי את הלימודים, התגייסתי לסיירת מטכ"ל. משם הלכנו להקים את סיירת חרוב, ובחרוב תפסנו את קו הבקעה וכל המרדפים וכל מה שאתם מכירים היסטורית. באחד השנים היינו צריכים לעשות חדירה לירדן. בחדירה הזו הרזנו כ-20 קילומטר, נשים כל מיני חומרים, ציטוטים, כל מיני כאלה. בדרך חזרה אחרי שבוע אני מזהה כוח ירדני שם, או מחבלים או ירדני, אתה לא יודע, ואני מודיע, אם אתם רואים כאן את ההר, אני עולה עד כמעט קצי הגובה כדי לתצפת, ואני רואה אותם, אני מדווח בקשר שיש כוח, אני לא יכול להמשיך את ההליכה, אני אשחרר במקום ומחכה שהם ילכו. כעבור 5 שעות הם הלכו, אני עולה עוד טיפה כדי לראה שאין למטה ממש קרוב לזה, ואז אני עולה על מוקש, והקשר שלי שהיה אחריי, הוא חטף את הכל, כי אני עם 2 כאלה, אוקיי? ואז הקשר שלי חטף את המוקש לאזור הפנים, וגם הלך המכשיר קשר, ולא יכולנו יותר להגיד כלום. והיינו 16 חיילים, היו 2 הרוגים ופצוע. והיה בערך עוד איזה 18-19 קילומטר ללכת, גשם נוראי היה באותה שנה. אני נולד ב-30 בנובמבר, היה מבול. והכוח לא יכל להחליף. הכוח לא יכל להחליף את הסוחבים. הם היו צריכים לסחוב 10 קילומטר בלי להחליף אחד. זה היה סבל נוראי. בזמנו היו מסוקים סיקורסקי, והם לא יכלו להיכנס בגשם כזה וכאלה דברים. בסופו של דבר, כוח חסימה זיהה שאנחנו בבעיה, והוא החליט להתקדם לכיוון שלנו. תוך כדי ההתקדמות בזה, אני איבדתי דם ואיבדתי את הנוזלים, כתוצאה מכך אני איבדתי את ההכרה, והכוח שהגיע החליף את הסוחבים, העבירו לנו את הירדן, ואז הטיסו אותי להדסה, בהדסה הגעתי מת קליני. זהו. ואחר כך ניסו להגיד לי שאני לא יכול לעשות כל מיני דברים, כתוצאה מהעדף של המוקש. אני נפצעתי גם באיכות השדרה, 4 חוליות הלכו לי, והלסת שלי זה מגיל צעיר מאוד, אני עם שיניים יפות, ויש לי כאן הכל פלטינה. נפצעת קל. מה? נפצעת קל. כן. ואז פרצה המלחמה עוד פעם? ואני אדלג, אבל אחרי הרבה שנים הבנתי שאני לא יכול לרוץ יותר וכאלה, והייתי בכיסא גלגלים 3 שנים, כמעט, לא, 2.5, ושחקתי כדורסל בנבחרת נכי צה"ל, וחסימה בכדורסל עושים ידיים ככה, בכיסא גלגלים נכנס כיסא בכיסא, הופך אותו. היום הכיסאות הם כאלה, לא כמו שהיה פעם. ואז, אני יודע, התהפכתי איזה אולי 100, 200 פעם, אני לא יודע כמה, באחד הפעמים שהתהפכתי, הגוף עשה סיבוב על חוט השדרה, אבל הפוך ממה שעשה לי המוקש. ואז פתאום התחלתי להרגיש את הרגליים. ואז אמרתי, הרגליים, ואף אחד לא בא לעזור לי, כי יש הומור שחור באה אליי, הייתה לנו מאמנת, לא מאמן, היא באה אליי שרון, אומרת לי,
יאללה, קום. כולם חשבו, הבינו שאתה צוחק, יאללה, קום. אני אומר, לא, זה אמיתי, היא לא מאמינה לי. עושה לי ככה, אני אומר, היי. וככה, בסוף לוקחים אותי לתל השומר. תל השומר מכניסים אותי מתת לחץ. ומנהל חדר המיון, בדיוק הגיע לנו איזו משלחת של רופאים מחוץ לארץ. אחד הרופאים, קראו לו דוקטור וולף, היה משוויץ, ואמר, אני יכול לקחת אותו, תוך 4-5 חודשים אני מחזיר אותו לארץ על קביים. אמרו לי, אמרתי, יאללה, הלכתי. הגעתי לג'נבה, בג'נבה עשו לי את כל הניתוחים, אחרי 4 חודשים חזרתי, 4 חודשים וחצי חזרתי לישראל עם פרוטזות גרמניות, שזה הכי טוב, וחזרתי על קביים, כולם השתתחו, לא יכלו להבין. ברגע שחזרתי, הגעתי לשיקום חזרה, ובשיקום נותנים לך 45 דקות כל פעם פעילות מרפאה. אני עשיתי 5-6 שעות, כי רציתי לחזור לעניינים. ביודר אני אהבתי את הצבא, אז ניסיתי לחזור לצבא. עשיתי איזה 6-7 פעמים ועדה רפואית כדי לקבל פרופיל, כל פעם קיבלתי 21. כעבור כמעט 4 שנים פרצה מלחמת יום כיפור. היות והייתי בקשר עם אנשי הסיירת, אמרו לי, תשמע, אתה רוצה להצליח? תלך ל-542, יש ועדה רפואית מלחמתית, אין להם ניירות, זה לא כמו היום שאתה מסתכל, אתה יודע, כל פעם היה תיקים, אין להם כלום, מה שתגיד הם קבלו. הגעתי לשם, יום כיפור יצאתי מבית הכנסת, בשעה 11:30, נסעתי לאמא שלי, הבאתי את האפות, הבאתי את הכל, נסעתי ל-542, ב-542 קיבלו אותי, ואז אומר לי, מה קרה לך? אמרתי לו, תראה, נפצעתי כאן, תראה, יש לי כאן, אתה רואה כל מיני, זה, הלסת, רסיסים יש לי כאן, אבל הכל כבר זה, לחצתי לו את היד. עכשיו, יש לי יד מאוד חזקה בגלל הקביים, גם עכשיו אני הולך עם קביים. אז לחצתי לו את היד, כמעט שברתי לו אותה, אומר, טוב, אני לא יכול לתת לך 97, אני אתן לך 82, תחזר, זה שרוף שמה. תגידי לו שזה שרוף, זה יותר מדי שרוף. כן, הם הפכו את זה, בסדר. זה נראה שרוף, זה לא... ואז, הוא אומר לי, בסדר, 82, תחזור ליחידה. לקחתי, עפתי באוויר, אני לא הרגשתי איך אני הולך החוצה. ישר הלכתי לקצין צנחנים ראשי. היו צנחנים שרצו להשתבץ למלחמה. עכשיו אני סיירת, אז אני לא... הלכתי לקצינת סגל, אמרתי לה, תשמעי, אני לא שייך לצנחנים, אני שייך לסיירת. חבל שאני אשב כאן. תני לי צו סיפוח, אני מגיע, אסתדר מכל. זה צו סיפוח, אני מגיע לסיירת, אני פוגש חיילים שלי לשעבר. מה אתה עושה כאן? אני מוציא להם את הנייר, צו סיפוח. אחד הקצינים שהיה בינתיים מפקד היחידה, הוא אומר, מי האידיוט הזה? אני אומר לו, דוקטור וולף, סגן אלוף. בקיצור, ככה ניסו לשבץ אותי, ואז הייתה בעיה, לאיזה תפקיד להכניס אותי, מה לעשות איתי. אמרתי, תראו, אני באתי להילחם, מה שתגידו אני עושה. ואז העבירו אותי לקובי שהיה חייל שלי, עכשיו נהיה מ"פ, אבל בזמנו היה חייל שלי. אמר לי, אתה יודע מה, אני צריך רק חובש. אמרתי לו, אני חובש. עכשיו, הרקע שלי ברפואה, אני הייתי במחויבות אישית במגן דוד אדום בחיפה, ואחר כך כשהייתי בסיירת אנחנו עשינו קורס עזרה ראשונה. זה כל הידע שלי. אני הלכתי, חתמתי על האפוד, אני עובר אחר כך ליתר ביטחון ניגש, אני הולך לדוקטור חדד, אני אומר לדוקטור חדד, תשמע, אני כבר כשלא 4 שנים לא כאן, תעשה לי רענון. הוא אומר לי, איזה רענון? הוא אומר לי, תשב, תעשה חוסם עורקים, תעשה את זה, תעשה זריקה, תעשה... וזה, אני עושה את הכל, הוא אומר לי, אתה יודע מצוין, תלך. הלכתי לקובי, אמרתי לו, קח אותי לעשות ירי קצת זה, וככה, כעבור כמה ימים, נכנסנו למלחמה. במלחמה היינו צריכים לעשות פשיטה על איזה איש שנקרא פורט אברהים. למזלנו, החזירו אותנו לפני שנכנסנו. הסתבר שהידיעות המודיעיניות היו גרועות נורא, ואז עברנו לראש הגשר, ואז עשינו מלחמה בתוך התעלות, בתוך בונקר של אורך של 12.5 קילומטר.
יכול לדמיין את זה, אין כזה דבר, אתה לא יכול לדמיין את זה בכלל. אנחנו כל הזמן חשבנו שאנחנו מסתובבים סביב עצמנו. זהו, אחר כך, בשלב מסוים, ברן, שהיה האוגדונר, הוא נכנס כוח שריון לעיר סואץ, ושמה הסתבר שלא ירו על הכוח הזה. אז הכוח הזה הבין שאין לחימה שם, אמר להם, ברן, תשמע, תכניסו חיילים, תכבשו את העיר. ברן הביא כוח חרמש, הכניס אותו לעיר, איך שהוא נכנס לעיר, הביאו אותו לשטח הריגה, עשו להם דבר נוראי, התחילו לצעוק הצילו, הוא הכניס את גדוד 202 עם חסדאי, נכנס, גם אז עשו להם שטח הריגה, קיבלו 64 הרוגים, ואז הכניסו את הסיירת, יפה היה מפקד הסיירת, גם הם חטפו, ובלי ברירה הוציאו אותנו מהתעלות ואמרו לנו להגיע. ואנחנו מגיעים, בדרך חטפנו כמה טילים והיו לנו המון הרוגים. היות ואני הייתי בחפ"ק, אז אני אחרי... He needs your phone. החפ"ק הולך תמיד ראשון, אנחנו חוטפים טיל, ואז הרכב מאחורינו, אנחנו נשים לו, תעצור, שלא יבוא. הוא לא שומע כלום, נוסע ונעמד בצורה כזאת. ואז אלה מפה ירו עליו, על זחלם, אתם יודעים, זחלם זה לא... קראו אותם, היו לנו הרוגים, שני זחלמים הלכו עם כל פעם 16 חיילים, ו-19 חיילים. הלכנו לבדוק, אני הייתי חובש, לפני כן עוד סיפרתי בהרבה נצויים, אבל לא כאלה. כאן הלכו כל מיני חלקים, אני לא רוצה כאן ילדים. ואז... בכיף, תודה לכם. ואז בשלב מסוים החלטנו לא להיכנס בדרך הרגילה לעיר. אמרנו, כנראה יהיה כאן יותר גרוע. החלטנו לבחור דרך אחרת. אנחנו עוברים דרך אחרת, פה הולכים עלינו באש. בלתי רגילה. עכשיו אתם צריכים להבין, כל הבתים מצד אחד 4-5 קומות, מהצד השני 4-5 קומות, כביש באמצע, וזחלם זה דבר פתוח, זה לא דבר סגור. אש, לא, אתם לא יכולים לתאר לכם כמה. בסופו של דבר, שוב פעם יש לנו פצועים והרוגים, אנחנו בורחים מהנגמשים, ואז הפצועים מתחילים לצעוק. הפצועים מתחילים לצעוק, תוך כדי הצעקות האלה אני לא יכול לשמוע את זה, אני חוזר אחורה אצלי ואני מחליט לרוץ, אני לוקח את הראשון, הם שכבו אחד על השני ככה, וכשאני פותח את הדלת של הזחלם, אין לך סיכוי לכנס ובירי וכאלה דברים. אני לוקח את הראשון, שם עליי, רץ איתו, הוא חוטף עליי איזה 2-3 כדורים ונהרג. אני מוצא פינה, אני מצייר מגן דוד ועיגול וכותב פינת חללים. ואז יוצא עוד הפעם, שומע את הצעקות, אף אחד לא יוצא, החיילים היו בהלם מוחלט. אתם צריכים להבין, אני 5-6, החיילים היו בני 18, 19, ופלוגה חדשה שרק סיימה הכשרה, זה הכל. ואז הם היו גם היסטריים נורא אחרי כל הלחימה בתעלה, שזה גורם מפחיד מאוד, ובתעלות לחימה אין גיבורים. אתה יורה, הורג, לא יורה, נהרג. ואז אני שוב פעם רץ, מוציא את השני, את השלישי. ברביעי שאני מוציא אותו, הוא חטף צרור מכאן, ויצא לו מהכתף, ואני בא להרים אותו, אתם יודעים, מרימים... סחיבת פצוע. אז סחיבת פצוע אתה חייב לעשות ככה. עכשיו, היד יצא לו, עד שלו היה נורא. עכשיו, כמובן שאתה גם צריך לטפל בהם וכאלה דברים. המלחמה בסוף הביאה את עצמה, אני פשוט עושה קיצור כי אני צריך לנסוע, יש לי כמה דברים. כן. המלחמה הביאה את עצמה בסוף, שכשאנחנו גמרנו את המלחמה בקילומטר 101, חזרנו לבקעה בפברואר,
ואז הסתבר, תוך כל הבלגן הזה, שהסיירת לא יכולה להתקיים, יש לה המון פצועים, המון הרוגים, והחליטו לפרק את הסיירת. ככה פירקו את הסיירת, אני נשארתי עם פרופיל 82, והלכתי ליחידה אחרת, ואז אחרי שהלכתי לחטיבה הצפונית של הצנחנים, ואז אמרו לי, מה, 82, לך תעלה את הפרופיל, אז הלכתי לעלות ב-97. ומאז הייתי עם 97, אחר כך הייתי מג"ד, מח"ט וכל מיני כאלה, והכל עשיתי בעבר. עכשיו אני יושב ראש האגודה למען החייל. איזה מעמד של חטיבה? הייתי חטיבת אפרים,